היי, ברוכים הבאים לביוטי בלנדר, התוכנית שמערבבת לכם את כל עולם הלייפסטייל במקום אחד. שלום למגישים שלצידי, רוני בר, המאסטרו שלנו בתחום הטכנולוגיה האסתטית. שלום והברכה. אופה, ודוקטור אברהם לוי, מומחה לכירורגיה פלסטית, מה קורה אצלך? מעולה. ונפלא. כן. נפלא כמו מה שיש לנו היום בתוכנית. מי אמר ש-50 פלוס זה לא העשור הכי שווה? מלכת הפיטנס ענת הראל תהיה איתנו ומשתפת בגילוי לב. כך עברתי מבושה סביב גיל המעבר לפרונט של המודעות לנושא. נפרדים מהילד הרע של עולם האופנה. יהיה עם העיצובים של פאקו רבן שהשאירו חותם על התעשייה. הנתון המבהיל נחשף, קרוב ל-100 מיליון טון של בגדים מושלכים ומזהרמים את כדור הארץ מדי שנה. איך מתמודדים ואיך זה קשור למבצעי רצפה שהטיסו את הישראלים לחנויות הבגדים. ובהמשך, בין המייקאפ לאפידורל. טרנד ביודי חדש משתלט אפילו על חדרי הלידה. וגם דוקטור לוי יענה על שאלה מתחום הכירורגיה הפלסטית שאתם שלחתם לנו מהבית. יש לנו הרבה דברים טובים להרבב היום, בואו נתחיל. ביוטי בלנדר, שוב שלום ואיזה כיף לנו שאתם איתנו. הרבה דברים בתוכנית, רגע לפני שאנחנו ככה קופצים פנימה, שנעשה רגע הקפיצה למזבלה. בארגון earth.org נחשף הנתון המבהיל הבא, 92 מיליון טון של טקסטיל מושלך מדי שנה. לשם השוואה, המשמעות היא שמדי שנייה מסעית משליחה לזבל, תכולה מלאה בבגדים וטקסטיל ברחבי העולם. שרק נזכיר, יש לנו עולם אחד. רוני, דוקטור לוי, איך הגענו לנתון כל כך, אי אפשר בכלל לקלוט אותו? נורא והיום, אני לא אישית, אני נחרד מזה איך אנחנו לא משגיחים על הכדור היחיד שיש לנו, אנחנו רוצים לנסוע לכוכבים אחרים וליישב אותם, אבל הדבר שמותאם לנו בצורה אופטימלית, אנחנו מזלזלים בו בצורה כזאת, וכן, גם הבגדים שלנו אחראים על זה. נתונים אומרים גם ש-8% מהזיום בכלל של פחמן בעולם זה מבגדים, 20% של הזיומים של המים בעולם זה מבגדים, רבק, מה הבעיה ללבוש את אותו בגד מספר פעמים? אני אישית משתדל, קודם כל, אף פעם אני שבע פעמים, זה מטורף לגמרי. מעבר לזה, אני תמיד קונה בגדים איכותיים, בתוך ידיעה שהם פשוט מבלים הרבה פחות מהר, ואז אמנם הם יותר יקרים, אבל לאורך הזמן הם יותר זולים, וגם הם פחות פוגעים בכדור הארץ. אז קודם כל, אנחנו באמת כצרכנים יכולים לעשות שינוי, בין אם נכון. אכן ללבוש יותר נכון. פעמים את הבגד. קייט מידלטון מובילה את המגמה החיובית הזאת, יד שנייה, מסיבות החלפות בגדים אני יודעת שיש, אבל יחד עם זאת, אנחנו כצרכנים יש לנו כוח, אבל לא הכל גם אצלנו, זאת אומרת, יש אחריות. יש פה קטע של גם חינוך, בסופו של דבר, שזה מתחיל מחינוך, כי באיזשהו דבר משתלטים עלינו המונופולים של הביגוד ומפרסמים לא רע, שכנעים אותנו לא רע. זה נכון, אבל בסוף זה מעבר לביגוד, מעבר למודעות. כאילו, אנחנו בסוף, אם אתה חושב על זה, למה אנשים יש להם את הצרכנות המטורפת הזאת לקנות ולקנות, ואני בא מבית של שני הגרנים, ואצלי זה ריפלשן כלפי זה, אני משתדל להיות מינימליסט עד כמה שאני יכול, מתוך תובנה גם, שמה, אתה מנסה לספק את הצרכים שלך, הפסיכולוגים על, זה, על ידי זה שאתה קונה עוד ועוד, זה אף פעם לא תגיע לשם, אחד. ושניים, לא קורה כלום אם נלבש באמת את אותו בגד מאות פעמים. לבעלי המודעות הסביבתית יש תחרות אדירה מול גונגלמורטים של תעשיית הביגוד, שאיך נאמר, ידחפו את העניין הזה, את האופנה, הרי מה זה כל שנה והאופנה שלה. אנחנו הרי עושים את זה כל פעם מרתק מחדש, בשביל שאנשים כמוני, יגידו, וואו, זה יפה, ובא לי לרכוש את זה, וזה ידגדג לי באצבעות, כל עוד ואני יכול לרכוש את זה, אני ארכוש את זה. אנחנו צריכים לעשות סוויץ' עולמי בעניין הזה, זה לא... אבל זה מתחיל מכל אחד, זה בדיוק כן, העניין. כן, אבל הסיר... אני יכול אבל כל אחד הזה היום, צריך להיות מטופטף פנימה. פעם קניתי יותר בגדים, והיום, בין השאר, בגלל... אין לי בעיה כספית. הסיבה שאני קונה פחות, זה פשוט החשיבה הזאת של רבק. למה להרוס את המקום אנחנו לא משאירים לילדים שלנו מקום לחיות בו, ולנכדים שלנו חד משמעית, אם נמשיך ככה, הנקודות על החוזור הן כבר פה. כולנו מרגישים את ההתחממות הזאת. למה? אפשר להתחבר לזה, אפשר להבין את זה. צריך רק יותר שדברים כאלה יבואו להבנת הציבור. ואם אנחנו סוג של משפיענים ברמה כזו או אחרת, אני חושב שהקו הזה צריך להיות מוסבר יותר טוב.
כן, וגם אם אני חוזרת לרשתות, יש מותגי על שלצורך העניין שורפים את הקולקציה שלהם בסוף העונה, כדי שהיא לא תגיע להנחה שזה... זה נורא. מופע. טוב, בקיצור זה דיון ארוך, אנחנו צריכים להתקדם בתוכנית. תודה רבה. לאחרונה עולם האופנה נפרד ממעצב העל פאקו רבן, ולמרות שהשם והמותג נשמעים מוכרים לכולם, עד כמה אתם מכירים מקרוב את ההיסטוריה והחותם שהוא השאיר? שלום לכתבת שלנו לירון פרץ. היי ירדן, רוני ודוקטור לוי, אכן פאקו רבן שהלך לעולמו בחודש שעבר בגיל 88, הותיר אחריו היסטוריה מופלאה וחותם יוצא דופן. אז נתחיל מההתחלה. פאקו רבן היה בן לקולונל רפובליקני שהוצא להורג במהלך מלחמת האזרחים בספרד. לאחר הטרגדיה המשפחתית, הוא ואימו, שהייתה מעצבת אופנה של המותג בלנסיאגה, נמלטו לצרפת. על אף שלמד אדריכלות בפריז, הוא החליט ללכת בעקבות אימו והחל לעצב אופנה עילית. מה היו העיצובים הראשונים שלו, לירון? את הקריירה שלו התחיל בעיצוב תכשיטים לבתי אופנה ידועים כמו דיור, ג'יוונג'י ובלנסיאגה, אבל נקודת המפנה התרחשה בשנת 1966. אז הוא הקים את מותג האופנה פאקו רבן והלביש כוכבות רבות כמו אודרי הפבורן, ג'יין פונדה ובריז'יט ברדו, כמו בתמונות שאנחנו רואים ממש עכשיו על המסך. אייקוניות. הוא גם זכה לכינוי הילד הרע של עולם האופנה. מה הוא עשה כדי להרוויח את זה? נכון מאוד, העיצובים שלו נעשו בהשראת המרוץ לחלל של אותן השנים, שהוא השתמש בחומרים לא קונבנציונליים, כמו למשל נייר, פלסטיק ואפילו מתכת. העיצובים האלו עוררו המון מחלוקות בעולם האופנה, וקוקו שנל אף הרחיקה ואמרה עליו שהוא לא מעצב אופנה, אלא רתח מתכות. בקיצור, פחח, אבל איזה פחח. איזה עוד פריצות דרך הוא הביא לעולם, לירון? מה יש לנו פה? הוא היה מבין המעצבים הראשונים בשנות ה-60, ששילב דוגמניות כהות אור בתצוגות האופנה שלו, דבר שהיום נשמע לנו על גבול ההזוי מרוב שזה טבעי. טבעי, אבל עוד יש דרך. אז אחרי שדיברנו קצת על ההיסטוריה המרשימה שלו, יש לך כמה דוגמאות לעיצובים בלתי נשכחים, עם כל הכבוד לאודרי הפבורן. בוודאי, הקולקציה הראשונה שלו שאנחנו רואים ממש עכשיו נקראת 12 סמלות בלתי ניתנות ללבישה מחומרים עכשוויים. השם הזה מתאר את הקולקציה הזו במדויק. סמלות עשויות ממתכות שונות כמו אלומיניום בשילוב עם פלסטיק ונייר, הולבשו על הדוגמניות ללא שום פריט לבוש נוסף. הדוגמניות אפילו נאלצו ללכת על המסלול ללא נעליים. עדיף. הדוגמה השנייה היא הסמלה האיקונית של לבשה הזמרת הצרפתייה פרנסואה ארדי, ששימשה גם בתור המוזה של פאקו רבן. הסמלה שוקלת 9 קילוגרמים, עשויה מ-300 קרת זהב, ומשובצים בה 22 יהלומים, שאחד מהם אפילו שייך לקיסר רומא, רודולף השני. בשעתה הסמלה נחשבה ליקרה ביותר בעולם ונשמרה על ידי 4 שומרי ראש חמושים. ואיך אפשר בלי הבסמים, לירון? כמובן, וגם הם היו שנויים במחלוקת. הבושם הראשון שהשיק נקרא קלנדרה, שבתרגום חופשי לצרפתית זה רדיאטור של מכונית. מזל שהניחוח של הבושם היה נעים ועברירי ולא הזכיר שום רדיאטור ושום אקזוז. אבל אחד האלמנטים הבולטים בקולקציית הבסמים שלו הוא שכולם מעוצבים בהשראת מתכות שונות. כמו למשל הבושם מטל ואפילו הבושם האהוב והמזוהה ביותר עם פאקו רבן, 1 מיליון וליידי מיליון שמעוצבים בהשראת מתכת הזהב. צור, זהב. תודה לך על פינת זהב, הייתי חייבת, לירון. תודה רבה לכם. כנראה שאת הנתון הבא אפשר לקבוע באופן חד משמעי. ענת הראל היא מלכת הפיטנס של ישראל. מאמנת הכושר בת ה-52 שיתפה לאחרונה בגילוי לב על הכניסה המוקדמת וההתמודדות עם גיל המעבר כדי להבהיר שממש אפשר לעבור את זה אחרת. ענת, אני בדרך אלייך לשמוע הכל. היי! מה נשמע? מה קורה? טוב. קודם כל, אני עושה סדר כי יש לא מעט אנשים שחושבים שאנחנו אחיות. גם אותך כל הזמן שואלים? כן, לא שהייתי מתנגדת, להפך, הייתי מה זה שמחה, גם היית מדרבנת אותי להתאמן. נכון, את אחות של ירדן הראל, שואלים אותי מלא. גם אותי. אז לצערנו לא, למרות שאני אשמח לעוד אחות. אז אולי פשוט נאחד ארוחות משפחתיות של שישי בערב ונסגור את העניין הזה. חד משמעית. רק נשים את הגפילטה בצד. לא חובה. תקשיבי, בעידן של היום, שכל הזמן יש דברים חדשים ברשתות החברתיות, ואתה צריך להישאר רלוונטי, ובכלל הרשת החברתית עצמה מתחדשת, את מצליחה לבלוט ולהביא כל פעם משהו חדש, זה מה זה לא מובן מאליו? אני לא יודעת אם אני כל כך, זה מתוך ניסיון לבלוט, כמו אני חושבת שהניסיון שלי, של מה שאני הבנתי בשלב מסוים, זה הניסיון להישאר אותנטית למה שנכון לי עכשיו, למי שאני. וממש כמו שביום יום שלי ובעיסוק שלי נורא חשוב לי לא לשעמם את עצמי, וכל הזמן להיות ahead of the game, מה שנקרא,
אז גם פה יכול להיות שזה הסיפור של לנסות לחדש ולזרום עם העולם הזה, כי העולם הזה הוא באמת משתנה, גם ברמה המדעית הוא הולך ומשתנה. את יודעת, גם עם ההתבגרות שלי, איך אני פונה בצורה שהיא נכונה יותר לנשים שהן מעל גיל 40 או מעל גיל 50, שהדברים האלה הם דורשים התכווננות, גם ברמה של האימון, גם ברמה של התזונה, גם ברמה של הטיפוח, כל הדברים האלה, הם ביחד דורשים התכווננות אחרת. יש דברים נפלאים שקורים בהתבגרות שלנו, ויש דברים קצת יותר מבאסים. את באמת דיברת בגילוי לב על גיל המעבר, על תופעות של גיל המעבר, נושא שלא הרבה מרבות לדבר עליו, בטח לא נשים מפורסמות, אז קודם כל, כל הכבוד, ולדעתי פתחת דלת לדבר על הנושא. חשבת פעמיים, היה לך קשה להתייחס? וואו, ברור. חשבתי 10 פעמים לפני זה, כי יש משהו, ובדיוק את זה באתי לשנות, מבחינתי. המון בושה סביב הדבר הזה, יש תדמית מאוד לא נכונה. עכשיו, זה כאילו, אנחנו בפריים שלנו, אנחנו צריכות לחגוג את הדבר הזה, הילדים גדולים, אנחנו הגענו למקום מסוים בקריירה, נשים, עזבי אותי, נשים מגיעות לעמדות בחירות, למשרות בחירות, הן כבר מבססות את החיים שלהם במקום שאמורים לקרות מלא דברים טובים, ואז הגוף פתאום בוגד. עכשיו, הוא בוגד במובנים הכי בסיסיים של שינויים הורמונליים שקורים. וזה קצת מחרפן את הגוף במובן של העייפות והתפקוד וגם איך שאת נראית, ופתאום כל הנושא של תזונה והשמנה ופתאום השמנה בטנית וכל הדברים האלה, ופתאום הגוף שלך מגיב אחרת לאימונים מסוג אחר, אז צריך לקחת את זה בחשבון. הדבר הנפלא שאני רוצה להגיד זה שמבין כל השינויים שאישה עוברת, זה יכול להיות השינוי הכי מנוהל והכי מטופל בהמון שיטות. פשוט יש איזה קשר שתיקה של בושה סביב הדבר הזה, וצריך ממש להפסיק את זה, כי אנחנו רואות סביבנו המון המון נשים בגיל הזה שהן פשוט מדהימות במה שהן עושות, באיך שהן נראות, אז צריך לשנות את הסיפור סביב הדבר הזה, ואז הכל ישתנה. איזו הצעה יש לך לתת למי שצופה בנו, חווה את זה, ובאמת, כמו שאת אומרת, מתביישת? קודם כל, לייצר לך, את יודעת, זה נכון לגבי כל דבר בחיים, אחד מהדברים שהם מעלים את מדד האושר בחיים שלנו זה קהילה, נקרא לזה בשם כזה, חברות בשם אחר, אנשים שהם מדברים את השפה שלך, חיים בסביבה שלך, או לפחות עוברים את הדברים שאת עוברת, תחפשו קהילה, בין אם זה חברות שעוברות את אותו דבר, או אפילו קהילה פייסבוקית כזאת או אחרת. אני כרגע ממש עובדת בימים אלו על תוכנית שתיתן איזה מעטפת לנשים, כדי שיבינו מה עובר עליהם ומה קורה להם. אז תמצאו את המקום שבאמת אתן יכולות לחלוק. אני יודעת שאני עם החברות שלי, לקח זמן עד שפתאום ראיתי גם זאת עוברת את זה וזאת עוברת את זה. בהתחלה קצת נזהרנו מלדבר על זה. ואני חושבת שזה עשה לי הקלה מאוד מאוד משמעותית, לדעת שאני לא לבד בתוך זה. אם כבר נגעת בנושא של קהילות ושל פייסבוק ובכלל רשתות חברתיות, דיברת על זה שהיום אנחנו לא מעט שעות מול המסך, ובעצם השעת אימון ביום היא צריכה להיות היום יותר, כי אנחנו רובצים לא מעט שעות. אמנם מפעילים טוב את האצבעות ואת המוח אולי, אבל פיזית לא זזים. אנחנו בבעיה. בהחלט זה דורש יותר משעה של אימון. ובגלל זה אני גם מאוד מעודדת אנשים להיות פעילים מעבר לשעת אימון. סבבה, זה מעולה, זה חשוב מאוד השעת אימון שלכן. אצל נשים אחרי גיל 40 גם אימון עם משקולות והתנגדות זה ממש משמעותי. אבל את יודעת מה אני עושה? אני מלקטת צעדים. מלקטת? מלקטת צעדים. כאילו הלכתי מהפור אני מהשם. מלקטת צעדים, אני עם אפליקציה. אני, יש לי מטרה להגיע בממוצע לבין 10,000-12,000 צעדים ביום, ממוצע, כן, יכול להיות יום יותר, אבל אני בודקת את הממוצע השבועי. כל שיחת טלפון שלי, אני עושה, אני הולכת הלוך חזור. אני יוצאת לסיבוב עם הכלבה, אני תמיד אעשה סיבוב קצת יותר ארוך, ויעשה שיחות טלפון תוך כדי. אני יכולה ללכת ברגל ולא לנסוע באוטו, אני אלך ברגל. אני חונה לפעמים רחוק יותר בכוונה כדי ללכת ברגל. זה מעולה לתל אביב, בכל מקרה חונים רחוק. מעולה, וגם אין איפה לחנות, אז כן. משאירים את האוטו בבית וללכת ברגל לפגישה. אז כן, תהיו פעילים, תעלו במדרגות, זה ממש משמעותי. את מרימה לי עכשיו לשאלון הביוטי שלנו, כי השאלה הראשונה שלי זה טיפ להתארגן מהר צ'יק צ'אק לאימון. בחיים של ג'ינגול. וואו, תראי, זה רק הסיפור ההכנה מראש. לייצר לולת הרגל זה לייצר קודם כל גירוי שיפעיל אותנו, וזה אחלה גירוי. אם אני קמה בבוקר ואני מתחילה לנהל מסע ומתן עם עצמי, אז יש לי כוח, אין לי כוח, אז אולי מחר, אז אולי בערב, זה לא קורה בסוף. אבל אם הבגדים של האימון מחכים לי ליד המיטה... כבר סידרתי! אז תקשיבי, אשכרה בדקו את זה במחקר וראו שאנשים שלובשים את הבגדי ספורט בבוקר,
ואפילו אם עושים סידורים, שלא שולחת הילדים, מכינה סנדוויץ'ים, עושה שיחות עבודה, שיחת זום, יותר סיכוי שהיא תעשה את האימון מאשר אם היא לבשה בגדים אחרים ואמרה, טוב, אני אתאמן אחרי שאני אסדר, אסיים את הסידורים של הבוקר. אז זה גם חוסך לי זמן וזה גם מעלה את הסיכוי שאני אעשה אימון גם אם אני עייפה ואין לי כוח. אפרופו חיסכון, אבל אחר, יש פריט אופנה ששורד אצלך שנים או שיש לו ערך סנטימנטלי עבורך? קודם כל, לא נעים להגיד, אבל יש לי המון פריטי אופנה ששורדים אצלי, כי אני הפוך מפאשן ויקטם. זה ממש לא מעניין אותי מה אופנתי כרגע, מעניין אותי איזה בגד אני אוהבת, ואם הוא נראה עליי טוב ואני מרגישה שהוא מחמיא לי. אבל יש לי מעיל ששרד אצלי מעל 20 שנה, שכאילו הסיפור שלו שקניתי אותו באיזה גחמה כזאת, שאז היה... יפה, הנה, אנחנו רואים אותו. אנחנו רואים אותו, כן. זה מעיל שבזמנו היה נחשב מאוד מאוד יקר, והייתי בצילומים בחו"ל, הזמינו אותי לעשות קטלוג של צילומים בחו"ל, ואני זוכרת שהיה הפסקה בצהריים, ועשיתי סיבוב, נכנסתי לחנות, ראיתי את המעיל הזה, ואז, זה היה בשנות ה-90, הוא עלה $200, זה היה נורא נורא יקר. היום $200 למעיל אור זה כאילו שטות. זה מחיר ממוצע. בואי, גם הייתי תפרנית, אז בואי נודה, $200 היה בערך השכירות שמשלמים בחודש. זה הכל סובייקטיבי. כן, בדיוק. ואז אמרתי, לא, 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 זה יקר, והלכתי ועשיתי סיבוב וחזר, אחרי 3 ימים של צילומים, אמרתי, אני מפנק את עצמי. שווה כל דולר, תראי איך הוא שורד. שרד, כן. והוא גם אופנתי, מעיל אור רצידת. הוא, כן, על זמני. מי היא אידיאל היופי בעינייך? וואו, יש המון נשים שהן נורא יפות בעיניי. אני חייבת לומר שככל שחולפות השנים, אני באמת יותר ויותר רואה שיש משהו בנשים, במה שהן מקרינות, שהופך אותן ליפות יותר. אז סתם, אני כאילו עולה לי בראש ג'יילו, שכאילו, טוב, ברור שמשלם את הלב. אבל יש משהו, נגיד, היא לא הכי יפה מכל הכוכבות שאנחנו מכירות, היא לא הכי חטובה אולי, למרות שהיא מאוד חטובה. היא הכי, היא הכל, היא עסקת חבילה. אבל יש משהו, כן, בנשיות שלה, במה שהיא מקרינה החוצה, ראיתי גם את הדוקו איתה. אין, הבחורה כאילו היא... יאללה, נצרף אותה גם למשפחה שלה. אני בעד. ג'יילו הראל, זה נשמע טוב. נשמע מעולה. ענת, תודה רבה. תודה. ניפגש בארוחת שישי. ברור. חזרתי, ואנחנו עוברים עכשיו לשאלה שאתם שאלתם את דוקטור אברהם לוי, המומחה שלנו לכירורגיה פלסטית. דוקטור לוי, שים לב מה טל שואלת. המאמי מייקאובר של מאיה בוסקילה נראה מדהים. מה בדיוק היא עשתה? באמת נראה מדהים. אז מה שעושים במאמי מייקאובר, עושים גם מתיחת בטן וגם בדרך כלל מתיחה או הרמה לחזה, בגלל שאנחנו אתן. נעשות להיריון, הבטן מאוד משמינה. נקרא מאמי כי הוא לאחרי לידות? אחרי לידות, למאמי שסיימו את כל הלידות שלהם ואמרו, עכשיו סגרתי את הבסטה, עכשיו אני רוצה לחזור לו, היה גוף שהיה לי לפני 20 שנה, אז... נראית וואו, אני מאופנטת מהסרטון. אז קודם כל עושים מתיחת בטן, ותוך כדי המתיחת בטן עושים גם הרמת חזה, לפעמים עושים גם הגדלות, תלוי במה שהיא צריכה. בדרך כלל הכי קלאסי זה הרמת חזה יחד עם מתיחת בטן. כמה זמן החלמה לכל הטוב הזה? בדרך כלל זה 6 שבועות. תראי, החלמה זה תהליך, זה לא נקודה אחת בזמן שאפשר להגיד פה החלמתי ועד... הכאב אז הוא בשבוע הראשון, אחרי שבוע הכאב פוחת בצורה משמעותית. אחרי 6 שבועות כבר, אם אין חלילה סיבוכים, אפשר לחזור כבר לפעילות מלאה, ספורט. עדיין, צלקות עד שהן מחלימות, עד שהבצקות יורדות, זה יכול לקחת מספר חודשים ואפילו מספר שנים. זה אומר שלפחות בשבוע, שבועיים הראשונים צריך עזרה עם הילדים. לגמרי, לא רק זה, גם... אמרת מאמי. לא, בדרך כלל, זה כבר כשהילדים קצת יותר גדולים, שסוגרים את הבסטה, אבל מעבר לזה, ב6 שבועות הראשונים אסור להרים את הילדים. 6 שבועות, כי זה חלילה יכול להיפתח. וזה הדבר האחרון שאנחנו רוצים. אז זה טוב לדעת, מי שרוצה לעשות שתיקח את זה בחשבון. כי הרבה מחכות לאחרי לידה כדי באמת להרגיש כמו שנרגישו פעם. צריך לחכות מספיק שהילד כבר יכול לעמוד בפני עצמו, ואז לא צריך לעשות את זה. כזה, אני לא מריבה. נכון. זה ניתוח מאוד ספציפי, או שאפשר לתאם ציפיות למה בדיוק אני רוצה? תראי, כמובן שכל מבנה גוף הוא שונה, ולכן התוצאה היא שונה. מישהי שישמנה או מישהו ששמן ורוצה לעשות מתיחת בטן, הוא לעולם לא יקבל את התוצאה, כמו מישהו שירד מסיבית במשקל, או מישהי שהייתה שמנה רק בבטנה במהלך ההיריון ורזתה. לכן תיאום הציפיות הוא מאוד מאוד חשוב, כי מה שמאיה בוסקילה קיבלה, לא כל אחד מאיתנו יקבל. מעבר לזה, כמובן שחייבים לבדוק שמי שעושה לך את הניתוח הוא מנתח פלסטי, שמומחה בכירורגיה פלסטית ולא מישהו שהוא כירורג כללי או משהו כזה.
כמובן שעדיף לעשות את הניתוחים האלה בארץ, כי רוב הסיבוכים קורים בשבוע הראשון. אם אתה מחזירים אותך הרבה לפני להנה, ואז אתה, אין מי שיטפל בך, שיכול להיות מאוד מאוד בעייתי. ואני שואל את עצמי, מה עם פאפי מייקאובר? מה עם פאפה? פאפה, השאלה, כאילו... אתה נכנסת להיריון, זה בדיוק השאלה. הרבה דברים מזדהים עם ההיריון של האישה, עם העולים ומגיעים. מה נמתח ומה נרים? אחרי שתסיים את ההיריון שלך, הבטן שלך תהיה רק רפויה, אתה מוזמן להרמה ומתיחה. להרמה ומתיחת בטן. אנחנו שוקלים את זה בחיוב. בכיף. אני שמחה לשמוע. דוקטור לוי, רוני, תודה על ההתעניינות. תודה רבה. כמו שאתם רואים, גם דוקטור לוי וגם רוני בר כאן כדי להבטיח שלא יערבבו אתכם. אז אם יש לכם עוד שאלות מעניינות, תשלחו לנו במייל, אנחנו נשמח לעשות לכם סדר. שלחו אלינו את ההגדרה שלכם ליופי, ואולי תזכו בפרס. מתנת? SR Cosmetics. למה שתתפשרי על פחות? SR Cosmetics. Yes, man, I'm on the way down. You and I am not for sale. That's a piece of cool to tell, but you're the better now. Sure. לשמירת תוצאות ההחלקה, Natural Formula Keratin Intense, מוצרי שיער ללא מלח. מכירים את המשפט הזה, יודעים איך נכנסים, אבל לא יודעים איך יוצאים? ובכן, לא בעולם הקוסמטיקה המתקדמת, גם כשזה מגיע לטיפולים טכנולוגיים ולא רק ניתוחים או הזרקות, למה זה כל כך חשוב לתאם ציפיות עם המטפלת? בעניין הזה, אנחנו אומרים שלום לקוסמטיקאית ענת רזייב. מה העניינים? אהלן, שלום, שלום, שלום. זה מאוד מרגיע לתאם ציפיות, לדעת למה לצפות ואיך נצא. זה מאוד חשוב. זה אחד השאלות ופתרונות שאפשר לתת למטופלות, ואפילו מניסיון כרגע שיפרו אותי עכשיו, אחת הבנות אמרה, אני לקוסמטיקאית לא הולכת. שאלתי אותה למה, למה בעצם? היא אומרת, צרפו לי את הפנים. אז אמרתי, לא הסבירו לך? לא, לא הסבירו לי שום דבר. אז מאוד חשוב מבחינתי זה כן לתאם ולהסביר. יש אנשים שחשוב להם גם על טכנולוגיה שהסבירו להם בדיוק איזה קרן אור, איזה פולסים בכל השאר, ויש אנשים שהם פשוט רוצים לקבל את הרוגע, את הידע של קוסמטיקאית, את היחס, ובכל טיפול שזה קשור להסרת שיער, לטיפולי פנים, פילינגים או טיפולי גוף. למיניהם. יש הנחיות שונות בין סוגי הטיפולים? יש, כמובן. תלוי בסוג אור, בגוון האור, בטייפ בעצם, שאם זה בהיר, אם זה יותר, האור יותר שחום, מאוד חשוב להתייחס לכל אור ולכל בן אדם, שזה גם מאוד חשוב, ולהסביר שברגע שמתחילים טיפולים על תרופות, להבחן את האור ואת המטופל, כמובן, ולאסוף את כל האמנזה, כמה שיותר לקבל את התמונה הנרחבת על בן אדם עצמו. מה הוא עוסק, מה הוא עושה אחרי שהוא יוצא מהקוסמטיקאית. זה חצי שיחת פסיכולוג. כן, כן, זה אשכרה, זה דבר שהוא מאוד חשוב. כמו שאמרנו, תיאום ציפיות ולדעת, כי אפשר לטפל ב-1,000 נשים וגברים, ולא יקרה שום דבר, וכן אחד יציץ איזה משהו ש... לא. תיאום ציפיות זה לא רק בעניין של סיבוכים, אני בא מהתחום הזה, אני יודע, זה גם בעיקר העניין של התוצאה. אנשים הרבה פעמים יש להם תוצאה שהם מצפים לראות, והם לא מקבלים אותה, ואז מתחיל המשבר. כן, לא אמרנו, לא סיפרת, לא זה. נכון. בדיוק, חשוב מאוד לתת גם דוגמאות שזה יכול להיות ככה, וזה לא מחר, ותקבלי את המראה האפקטיבי שלך שאת רוצה עוד נגיד עוד שבוע, עוד 3 ימים, ומה יהיה עוד 3-4 ימים אחרי טיפול, כל זה מאוד חשוב לשוחח ולהסביר למטופלת. רוני, איך מכשירים קוסמטיקאית לבצע את תאום הציפיות מול המטופלת? כי כמו שאמרנו, זה גם עניין רגשי, חברי. תראי, זה אחד הדברים שבאמת בהדרכות שמעבירים לקוסמטיקאיות עם הציוד. הנושא הזה של הדרכות רפטטיביות, חוזרות, הרחבה, ידע, כל הדברים האלה, בבסיס שלהם נמצא הנושא של תיאום ציפיות. זאת אומרת שאם לקוחה מגיעה והיא, איך נאמר, בגיל מתקדם, בוא נאמר בין 60 ל-70, צריך להסביר שטיפול אנטי-אייג'ינג יעכב את המשך ההזדקנות ולא יחזיר אותה לגיל 25. אנחנו יודעים, בייחוד בענף הקוסמטיקה, לעשות איקס פעולות, שהפעולות האלה, מה שנקרא, יודעות לטפל בחלק מהבעיות ולמנוע החמרה של בעיות אחרות. וקוסמטיקאית, אני חושב שאחד הדברים החשובים כשהיא יושבת עם המטופלת, זה לבוא ולהגיד לה, אוקיי, אני יודעת לעשות
והטכנולוגיה שאיתי יודעים לעשות 1, 2, 3, אנחנו נצפה שתוך זמן מסוים יקרו דברים כאלה, זה יכול לקרות מהר, זה יכול לקרות קצת פחות, ולאחר מכן גם על התהליך. היא אמרה פה נכון ענת, שבאיזשהו מקום, אתה לא מבין שזה קצת כואב וקצת מתקלף, וצריך לשמור על זה, וזה סוג של טיפול משלים בבית, כל הדברים האלה קשורים לתיאום ציפיות, ואנחנו ממש ממש דוחפים את זה מכל הכיוונים. רוני, ענת, תודה רבה. תודה. מה הסטורי עם הטרנד המוגזם הבא שמצאנו בטיקטוק? נשים שקוראות ללדת ובין ציר לציר מוצאות את הזמן להתפרע על ערכת הקונטור לצלם טוטוריאל? בעניין הזה, המפתיע הזה, אנחנו רוצים לומר שלום לאורי קראוס, המומחית שלנו לרשתות חברתיות ומשפיעניות. הפתיע אתכם? כן, כן. אז טוב. אני לא יודעת כמה אני שמחה לבשר לכם על הטרנד החדש בטיקטוק, עוד לא החלטתי מה אני חשה לגביו. תחת האשטג איפור לידה, שיניב לכם עשרות סרטונים ורליים על איפור דווקא ברגע שאת הכי רוצה ליצוק, שיביאו לך כבר את האפידורל. אז נתחיל מכוכבת הריאליטי ואשת התקשורת האמריקאית, היידי מונטאז', שלקחה את זה אפילו צעד אחד רחוק מדי, אפילו בשבילי, וסחרה מאפרת מקצועית שהתכוננה ללידה של הבן שלה. הסרטון בין 15 שניות נצפה בכמעט 7 מיליון פעמים, כשרוב התגובות היו, בואי נראה אותך בסוף. כשעוד אחרים חשבו שזה דווקא איקוני. היא צילמה סרט דוקו? היא צילמה סרט של 15 שניות דוקו, כן. אני חושב שזה הרבה יותר, עוד יותר ויראלי אם היא תצלם את ה... ילד עצמו, איך שהוא יוצא, מאופר. ואיך הוא מגיב אליי. זה לא קרה את הצד אחד קדימה. איך הוא מגיב אליי, תאפר גם את התינוק. אבל בכל מקרה, לך תדע. נכון, אבל בכל מקרה, זו דוגמה קיצונית. מה לגבי כאלה שהעדיפו ללכת על ה-DIY בין הצירים? טוב, אז ככה, ליה הריס היא טיקטוקרית עם יותר מ-57,000 עוקבים, שיתפה סרטון של עצמה, מתאפרת לקראת הלידה. הריס מציינת בסרטון שבשלב הזה, המפתיע נורא, היא כבר בפתיחה של 8.5, והוא נחשב עד היום לאחד מסרטוני איפור הלידה הנצפים ביותר בטיקטוק, עם קרוב ל-13 מיליון משתמשים שצפו במדריך האיפור לקורת ללדת. מה שמפתיע שהוא סרטון טיקטוק לא... רגיל, זאת אומרת, הוא יותר לרוחב, הוא יותר זה, והוא עדיין מאוד ויראלי. טוב, אז הנה עוד משפיענית אחת, זו שאנחנו רואים עכשיו, שאני לא בטוחה מה אני חושבת על, גם על ה... זה שהיא שוכבת, זה נראה רע, שמודה לפידורל ול2.5 מיליון הצופים שלה, וממש ממש לא מתנצלת. מה שהיא אומרת, שאימא גם צריכה להיראות טוב לסלפי של הרגע שאחרי, עם הרך הנולד והחמוד בידיים. תשמעי, אחרי הטרנד הזה אף אחד כבר לא יגיד כלום על לצאת בסקיני. שום דבר. כאילו, whole new level. נכון. תודה לך על... כבר לא שם. טרנד שהולדת לעולם, או שחשפת אותנו בפניו. תודה לכם. זהו, סיימנו. תודה רבה לדוקטור לוי, תודה רבה רוני. נהיה כאן בשבוע הבא, אותו יום, אותה שעה, עם עוד תוכנית של ביוטי בלנדר. אז תבואו, ועד אז אל תיתנו לאף אחד אחר לערבב אתכם. עצמי איתנו, הם כבר יודעים את זה בנוהל.